אהלן יוטיוב. אני רוצה קודם כל להגיד תודה לכל מי שצופה בסרטונים ותודה לכל מי שצופה בערוץ. ואני פה בחוף של ראשון, יוצא לכיוון משלוח. הנה זוג מתחבק. בואו נדבר היום על דבר מאוד מאוד חשוב, עבודה בוולט, הפלוסים, המינוסים, וכמובן מה מתאים לכל אחד, זה כבר אתם תחשבו עם עצמכם, אבל אני אתן את הדעה שלי ונראה איך זה יתקדם. אז נתחיל עם הפלוסים. הפלוסים, לפי דעתי, הדבר הכי חשוב פה זה היה הכסף. הכסף הוא כבר לא חלק מהרשימה, כי כל עוד אני לא בודק מה קורה לעומת המודל הישן ב-100%, אני לא אדבר על הכסף פה, בטח שלא בפלוסים כרגע. אבל הפלוס הכי גדול, עלייה וירידה מזמינות. אחד הדברים הכי טובים בעבודה הזאת זה שאתה יכול להתחיל לעבוד שאתה רוצה, אתה יכול להפסיק לעבוד שאתה רוצה, אתה יכול לעבוד כמה שעות שבא לך, אתה יכול לא לעבוד כמה ימים, אתה יכול לשחק עם זה איך שבא לך. זה למה זה גם משהו מושלם להיות חלק מהגיג אקונומי או כלכלת החלטורה, כי זה ממש מתאים בתור עבודה נוספת, ושיש לך כוח אתה יכול פשוט ללכת לעבוד עוד. אבל יש אנשים, לא מעט, גם אני כרגע, שזאת העבודה העיקרית שלהם. אז העלייה וירידה מזמינות זה דבר ממש ממש טוב. מבחינתי יש לזה אקסטרה יתרונות. אני לא יודע אם כל אחד רואה את זה אותו דבר. תרשמו בתגובות אם כן, לא, מה הדעה שלכם. עוד נקודה טובה, הפיצויי המתנה. כשאתה ממתין, יש פיצוי. אז אני יודע שהרבה אנשים יגידו, לא שווים כמה שקלים האלה, וזה מסכים איתכם לגמרי, חבר'ה. זה לא שווה לחכות רבע שעה, 20 דקות, ופעם אחת אפילו חיכיתי 40 דקות. זה לא שווה את הפיצוי המתנה, אבל זה עדיף מכלום. זה עדיף מכלום, ולפי מה שהבנתי, יש חברות אחרות שעושים בזה סרטים, ואני לא באמת יודע, אבל לפי מה שאני שומע מאנשים, לא בכל מקום אתה באמת תקבל בכזאת קלות יחסית פיצוי המתנה. והפיצוי המתנה הוא גם אם אתה מחכה במסעדה יותר מ10 דקות מהרגע שהמשלוח אמור להיות מוכן, והוא גם ללקוח. לפי דעתי אחרי 5 דקות או 10, אני לא באמת זוכר, אבל הם נותנים לך פיצוי בסדר, בואו נגיד ככה, עדיף מכלום. פיצוי הגעה, אם הגעת עכשיו, זה הדבר השלישי ברשימה. אם הגעת עכשיו למסעדה והמשלוח בוטל, אתה תקבל פיצוי הגעה. אם הגעת ללקוח ולא יודע מה, אתה תקבל אפילו את המשלוח. לפעמים קרו כמה פעמים שנתנו לי את המשלוח, אמרו לי פשוט קח אותו, הלקוח לא עונה, אין איך לתפוס אותו, מן הסתם אתה לא תחכה שם לנצח. ופה גם יש קצת עקיצה עם הביטולים והפיצויים וכל אלה. אתם צריכים לדבר עם הצ'אט, וזה גם לוקח זמן, ולאחרונה זה לוקח יותר מדי זמן. אני יכול להגיד לכם מהניסיון שלי, שבחודש האחרון, אני לא יודע מה עובר על וולט, אבל זה לא אמיתי. זה כבר נהיה לא אמיתי. אתה צריך לפעמים לחכות רבע שעה שיענו לך אחרי 12 בלילה, שכבר בקושי יש עבודה. בטוח יש כמה נציגים. אז לא יודע מה קורה שם, אבל זה לא נחמד לחכות רבע שעה שאתה יודע שאתה מבזבז זמן בשביל כמה שקלים. עוד פלוס לא רע בכלל, זה הבחירת משלוחים. אתה יכול פשוט לבחור משלוחים. עכשיו אני יודע שיש מקומות עם פחות עבודה, מקומות עם יותר עבודה, שעות של פיקים, שאתה יכול להיות יותר בררן ולבחור יותר, ושעות מתות, שאתה תיקח הרבה משלוחים רק כי פשוט הם קפצו סוף סוף. אז בחירת משלוחים יש לזה יתרונות וחסרונות. אני רואה בזה בעיקר יתרונות, כי אישית אם אני אראה משלוחים לא משתלמים, גם בשעות שאין הרבה עבודה, אני עדיף לא לקחת אותם. אני פשוט שומר על הסטנדרט המסוים שלי מול עצמי. כל אחד יעשה מה שהוא רואה לנכון, אבל סיכמנו את זה. בחירת המשלוחים, עכשיו כמות המשלוחים, שזה בעצם למה כולנו עובדים בוולט, חבר'ה. זאת הסיבה הכי גדולה שכולנו עובדים בוולט ולא בחברות אחרות. וולט מספקת הכי הרבה עבודה. פשוט ככה, נקודה. וולט יש להם ים של משלוחים, לא יודע באיזה אזור אתם עובדים, אבל בפיקים אני יודע שבכל אזור, גם באזורים הכי קטנים, יש ים משלוחים. כי
נודע על האמת, זאת החברה שרוב האנשים מזמינים מהם. אני יודע שיאנגו אולי קצת מתקרבים אליהם במרקט, בקניות כאילו, אבל וולט, הם פשוט הם הכי חזקים בשוק, חבר'ה, אין מה לעשות. אז עברנו על הפלוסים של העבודה בוולט, העלייה וירידה מזמינות, פיצוי המתנה, פיצוי הגעה, שאתה יכול לבחור משלוחים וכמות המשלוחים. בואו נעבור למינוסים. המינוסים, מבחינתי המינוס הראשון זה להיות עצמאי. יש אנשים שיגידו שזה פלוס להיות עצמאי. חבר'ה, אני לא יודע כמה שנים אתם עצמאים, אבל מדינת ישראל מסתכלת על עצמאים כמו על נמלה שכרגע נמעכה בטעות. הם לא סופרים אותנו, אנחנו לא מעניינים אותם. אנחנו גוף שמכניס להם הרבה כסף ולא מקבל כלום בתמורה. כלום ושום דבר. זה דעתי האישית בכל אופן. ואני בטוח שהרבה עצמאים יסכימו איתי מכל תחום. עוד מינוס בעייתי, הכנסה משתנה. אתה לא באמת יודע כמה אתה תעשה כל חודש. אז אני יודע שיש חבר'ה צעירים שתופרים שעות ולא רואים בעיניים, בואו נגיד, והם יודעים שכל חודש הם מגיעים ל7 או 8 או גם 15 ו16, וזה לא בלתי אפשרי. אני עשיתי גם 20 כמה פעמים, בסביבות ה-20. זה אפשרי, זה ממש אפשרי, אבל ההכנסה משתנה. היו גם חודשים שעשיתי 3,000 שקל. פתאום יש חגים, אתה רוצה לטייל, יש פה בעייתיות. שוב, זה גם חלק כנראה מזה שאתה עצמאי, אז אתה אוכל אותה בתור עצמאי בכל מצב, בהכנסה משתנה, אבל פה זה יותר טריקי. כי סך הכל אתה גם יכול להחליק, חס וחלילה, יש פה סיפורים. זה כבר יותר טריקי. עכשיו בואו נדבר על הסיכון הגבוה, שזה המינוס השלישי מבחינתי. הסיכון בכבישים של ישראל זה מטורף. אני לא חושב שיש פה מישהו אחד שנוהג, וזה לא משנה אם זה קורקינט, אופניים, קטנוע, אופנוע, אוטו, זה לא משנה על מה אתה. כולנו יודעים טוב מאוד שלנהוג בכבישים של ישראל זה סכנה. זה סכנת נפשות, וגם שאתה חושב שהכל הכי סבבה והכי טוב, פתאום אוטובוס גם יכול להיכנס בך שהוא נוסע באדום. כמו שקראתי כתבה על זה, לא כתבה, אני חושב שזה הפוסט של מישהו בתוך איזו תגובה, לא משנה, אבל אני אישית על הכביש מספיק שנים, 25 שנה עכשיו כבר שיש לי רישיון ואני נוהג, אז ראיתי דברים קורים ואיבדתי הרבה חברים, וגם לא באשמתם, הרבה פעמים לא באשמתם. ואני מדבר איתכם חבר'ה על רוכבים ברמה גבוהה מאוד. הנסיעה פה בכביש היא מסוכנת, תמיד יכול להיות אבל שייכנס בך ויעיף אותך. אגב, בכביש הזה בדיוק שאני מצולם כרגע, לפני כמה חודשים, אוטו פנה שמאלה כי הוא ראה חניה והעיף אותי. הוא פשוט לקח ימינה ושמאלה והעיף אותי. אני לא אכנס לזה. בואו נדבר על עוד מינוס. מזג האוויר בישראל. סליחה. כרגע אוגוסט, סופר חם, אנשים מתבשלים על הכביש. אני מאילור, גם דיברתי על זה בסרטון הקודם. אני מעדיף להתבשל ולהיות הכי ממוגן שאני יכול, אבל בכל מקרה אתה מתבשל פה על הכביש, חבר'ה. אתה מתבשל, חד משמעית, מתבשל. כמו שניצל על המחבת. זאת ההרגשה שאתה שליח בישראל בקיץ. ובחורף זה בכלל נהיה מטורף. כי בחורף בישראל יש לכם פתאום 3 ימים גשם בלי הפסקה. גשם שאתה לא רואה דרך המשקף. ומה שהכי מעצבן זה שאלה הרגעים שאתה עושה בהם הכי הרבה כסף. פשוט כי רוב השליחים לא עולים לעבוד. החבר'ה עם אופניים, בתוך שלוליות, בדרום תל אביב זה בכלל. אתה צריך שם קייק בשביל לתת משלוחים. אז המזג האוויר בישראל בעייתי, חבל על הזמן. עכשיו, מינוס חמישי והאחרון זה שאנחנו, יש לנו אפליקציה שקוראים לה וולט פרטנר, אבל פרטנרים אנחנו לא. בואו נודה על האמת, כן? אנחנו ספקי שירותים. בסופו של דבר, וולט הם הלקוח שלנו. הם משלמים לנו על העבודה שלנו. אבל אנחנו ממש לא פרטנרים ששינו מודל, או לא משנה מה הם עושים, כן חבר'ה, זה לא משנה מה הם עושים. אין לאף אחד מאיתנו מילה, הם לא סופרים אותנו, הם מתנהגים בדיוק כמו שהם רוצים להתנהג. עכשיו אני בטוח שאם מישהו מהם רואה את זה, הוא חושב לעצמו, מדמיין לעצמו בתוך הראש, זה לא נכון, אכפת לנו, אנחנו מדברים. חבר'ה,
אתם ברגים קטנים, יש בעלי מניות, אני לא אכנס לכל הצד הפיננסי של זה, כן, אבל אפילו המנכ"לית, יש גורמים מעליה שיכוונו אותה מה לעשות, כן? לכאורה. אבל ככה מנהלים כסף גדול, והם לא סתם מנסים להשתלט על השוק, מרכאות, סוף ציטוט, עקיצה. כי מה שקורה פה, לכאורה, זה שהם מייצרים מונופול מפחיד, מטורף ומהר. וממש מהר, שימו לב, זה קרה תוך כמה שנים. זה נהיה מטורף. וזה נראה כאילו הם מנסים להשתלט על הכל ולבלוע הכל. ואני מבין את הרצון לגדול, אני מבין אותו, אבל יש גבול בכמה צדדים אתם יכולים לפגוע. כי כרגע מבחינתי אתם פוגעים בלקוחות, אתם פוגעים במסעדות, ואתם פוגעים גם בנו בשליחים. עכשיו אני רק אסיים עם עוד משהו קטן. למודל הזה יש פוטנציאל ניצול מטורף. הם יכולים להכניס עוד 10,000 שליחים, הם יכולים להוריד את המחיר, הם יודעים שהאנשים שחייבים לעבוד יעבדו. חבר'ה, ככה זה מדינת ישראל, הכל פה יקר בטירוף, אנשים אשכרה מנסים לשרוד. כל חברה יודעת שאנשים יקבלו כמעט הכל. הם רק צריכים להתפרנס ולסגור חובות ולשלם שכירויות ולשלם משכנתאות סופר. אתה הולך לסופר, המחירים לא הגיוניים. אז הפוטנציאל ניצול פה הוא מטורף. אני רואה שאני עוד שנייה מגיע ללקוח כבר, אז אני אסיים את הסרטון הזה. בכל מקרה, עבודה בוולט, טוב, לא טוב, מבחינתי אישית כרגע זה טוב. מתבאס על המודל החדש, ואני עוד אדבר על זה הרבה בסרטונים אחרים. אבל מבחינתי כרגע זה טוב. יש לכם דעה אחרת, אותה דעה, תרשמו בתגובות. אני בדיוק קוראתי את המשלוח, אני אמשיך למשלוח הבא. תודה רבה רבה לכל מי שצופה, תודה לכל מי שנרשם לערוץ, ותודה לכל מי שמגיב. זה חשוב לי מאוד שאנשים יגיבו, הדעה שלכם מאוד חשובה. סעו בזהירות, תמיד סעו בזהירות חבר'ה.